שלום לכולם, שמי מאור פייג' ממשרד אינבסטור. תודה על שותפותכם בוובינר למשקיעים של חברת מניף. את השיחה הובילו מאור דואק, מנכ"ל החברה, ונילי ברדה, סמנכ"לית הכספים. אנו נציג ונזכור את תוצאות הרבעון השני של שנת 2023, לרבות התייחסות ההנהלה לתוצאות. חשוב לציין כי שיחת הוועידה אינה מחליפה את הצורך לעיין בדוחות התקופתיים האחרונים, בהם נכלל המידע המלא, לרבות מידע צופה פני עתיד הכלול בהם, בהתאם לסעיף 32א לחוק. בשלב זה, כולכם נמצאים במצב ההזנה בלבד. בסיום הוובינר, נפתח את שלב השאלות והתשובות. ניתן כמובן לשאול שאלות באפשרות ה-Q&A המובנה, או לשלוח שאלות אליי. נשתדל להתייחס לכל השאלות ככל שיתיר לנו הזמן, נוכל להתייחס למידע פומבי בלבד, ולא נוכל להתייחס לשאלות הקשורות לשווי החברה ולמחיר המניה. בשלב זה, אני מעבירה את השיחה למאור. מאור, בבקשה. מאור, אתה על מיוט. טוב, בוקר טוב לכולם, שלום. אנחנו שוב נפגשים לדייט הקבוע שלנו מדי רבעון. ואני שמח באמת להיות פה עם התוצאות של החברה לרבעון השני. ראיתי שפרסמנו את הדוחות בבוקר, ראיתי כבר שמתחילות להיות כל מיני שאלות שמצטברות, אני אנסה לענות על השאלות ולתת סקירה מקיפה, גם על מצב השוק כמו שאנחנו רואים אותו, גם על, יותר חשוב, איך מניף נמצאת בתוך השוק הזה, איך היא מתנהלת, ומה מוביל לתוצאות. שאני חושב שאפשר להגיד שהן טובות בעדינות, מה מוביל לתוצאות הטובות של החברה, ואיך ולמה זה קורה, וגם כן ננסה גם לחשוב קצת לגבי העתיד, איך הדברים יקרו. אני רק אשתף את המצגת. אוקיי, ונתחיל לצלול. אני כמובן לא אנסה לא לשעמם אתכם בכל הנושא של של ההיסטוריה של החברה, כי אני מניח שרובכם מכירים יחסית את הפעילות של החברה, אבל אני כן אעבור בקצרה על חלק מהדברים, ממש ברפרוף. אז כמו שרובכם ידוע, מניף זו חברה שמתעסקת במימון יזמים בענף הנדלן. אני מנסה לא להגיד בזמן האחרון מימון חוץ בנקאי, כי באמת הקשר בינינו לבין חברות המימון החוץ בנקאי הוא קיים, אבל עקיף ביותר. אין אצלנו צ'קים, אין אצלנו סניפים, אין אצלנו מזומן, ממשל תאגידי שונה, פעילות ספציפית, פעילות ליבה, 99% מן המגובה בתכונות נדלניות. אני חושב שקודם כל כבר בפתיח צריך להגיד את זה, על מנת אולי להבין את הפערים, ולהבין למה מניף היא באמת משהו חריג בנוף הזה של החברות החוץ בנקאיות, וקשה להשוות אותנו לפעילות של האחרות. אני חושב שגם האחרות אולי עושות נדלן, אבל אנחנו עושים אך ורק נדלן, בעיקר למגורים, מגובי ביטחונות, ולא בעסקאות לטווח ארוך, פרופיל שונה לחלוטין, שלא דבר כמו שאמרתי על הממשל התאגידי. אז אנחנו חברת מימון חוץ בנקאית אמנם, אבל אנחנו יותר קרובים לחברה שנקרא זה חברת השקעות בנדלן, איפשהו על הרצף. חברה עם 25 שנה ניסיון, אנחנו חוגגים השנה 25 שנה, במסגרת 25 שנים הללו, מניף ידע לעבוד, ותמיד אני אומר את זה, אבל בתקופות כאלה זה מקבל משנה תוקף. מניף ידע לעבוד בשוק עולה, בשוק יורד, לנהל לא מעט משברים, לצבור המון המון ניסיון וצלקות ולשלם שכר לימוד, שעכשיו אני מקווה שהוא משתלם לנו, אני מאוד מקווה שבאמת הוא ייתן לנו את הפירות, וזה נראה ככה. עשינו כל סוג של עסקת נדלן אפשרית, אנחנו עובדים עם כל המערכת הבנקאית, עם חלק גדול מהחברות, כמעט את כל חברות הביטוח, חלק מהחברות מימון חוץ בנקאיות, בטח הרציניות שבהן, באמת יש לנו ניסיון מאוד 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 עשיר, עם בעלי מניות רציניים, ושאני חושב שהמוניטין שלהם הולך לפניהם. וב-25 שנים האלו באמת ידענו לעשות, אני חושב, תשואות דו-ספרתיות עם הפרשות מאוד מאוד נמוכות, נהנינו מהאמון של שוק ההון, גם בהנפקה, גם בהנפקות של החוב שעשינו. ונכון להיום, התוצאות, אני חושב, מדברות בעד עצמן. אז קודם כל, אם ניגע ככה מלמעלה במספרים של מניף, אז נכון היום התיק המנוהל הוא עומד ל-2.44 מיליארד שקל,
שימו לב שבמצגת שפרסמנו בבוקר הייתה טעות סופר, והנתון הזה לא היה מעודכן, לא היה מעודכן לסוף מרץ, אז שימו לב שזה המספר המעודכן, המספר הזה מהווה עלייה של 120 מיליון שקל בתיק של מניף ברבעון האחרון. אני חושב שאני אגיד את זה בעדינות, אני אמרתי את זה במצגות הקודמות, אני חושב שבתקופה כזאת אין למניף מטרה לצמוח, זאת אומרת, זו לא המטרה העיקרית שלנו, להפך, אנחנו נסים לעצור, להסתכל מסביב, לקבל עסקאות רק באמת שאנחנו מרגישים איתם מאוד מאוד בנוח, ללחות קצת יותר על התיק המנוהל, מה שמביא ליותר פירעונות, ולכן היעד אינו צמיחה בכל מחיר, היעד הוא יותר לנסות ולשייט ברום שיעות ולנהל את התיק הקיים ולקבל לתיק דברים חדשים, מנסתם זה משפיע על הצמיחה, ואם הייתי יכול, מה שנקרא, לבחור, שוב, אני לא אומר שזה כל רימון יהיה ככה, כי לפעמים יש הזדמנויות שאתה פשוט לא יכול להגיד להם לא, אבל לפעמים יש דברים שאתה אומר בתקופה כזאת אני לא רוצה לקחת, אז כל רימון הוא בהתנהלות שלו, אבל ברימון האחרון צמחנו ב-120 מיליון שקל, שזה איזשהו, אם היו אומרים לי בתחילת הרימון, כמה אתה חושב שזה אידיאלי לצמוח? הייתי אומר, בין 0 ל-150 מיליון שקל, או בין 0 ל-200 צורך הדוגמה, למה? כי פחות או יותר זה לא מגדיל את המינוף של החברה, זה שומר על היציבות שלה מבחינת היחס הון עצמי למאזן, מבחינת המקורות שלה, זה פעם אחת, פעם שנייה זה כן איזושהי צמיחה מסוימת שמראה על הדיל פלו האיכותי שמגיע לחברה, ובאמת הראינו צמיחה מתונה, אני חושב שמתאימה לאווירה, מתאימה לשוק, מתאימה לניהול סיכונים שלנו עכשיו, אז כן צומחים, אבל בצורה מאוד מאוד מתונה, ואני אומר עדיין, זה לא אומר שברבעונים הבאים אנחנו נמשיך לצמוח בדיוק באותו קצב, אנחנו לא מסתכלים על גודל התיק כאיזשהו מטרה בלוח שאליה אנחנו מכוונים, אנחנו בתקופה כזאת יותר מסתכלים על הסיכונים ועל ההזדמנויות, ולכן יכול להיות, וזה לא יהיה אסון גדול, יכול להיות שהתיק אפילו קצת ירד, ויכול להיות שהתיק יעלה קצת יותר מקצב קצת יותר מהיר, הכל בהתאם להתפתחויות, והשוק הזה הוא דינמי, ותכף נדבר על מה קורה בשוק, וזה חשוב להגיד. מבחינת רווח פיננסי בחצי שנה האחרונה, הרווח הפיננסי עומד על 60.3 מיליון שקל, עוד מעט נדבר מה זה אומר הרווח הפיננסי, כבר אני אגיד, ראיתי שאמרו, ביחס לרבעון המקביל אשתקד, מניף פי 2 בהכנסות ואותו רווח. אז קודם כל, למען נסר ספק, קודם כל בואו נוריד את זה, את העניין הזה מהפרק. ברבעון המניף זה לא קסטרו, ומניף זה לא איזושהי חברה עונתית שמחירות קיץ או מחירות חורף משפיעים עליה, אנחנו לא מושפעים מהדברים האלה, מן הסתם. וברבעון המקביל אשתקד היה רווח חד פעמי ממודל ההפרשות של סדר גודל של 15 מיליון שקלים, לא זוכר בדיוק את המספר המדויק, משהו בין 12-15 מיליון שקלים, כלומר נכון, ההכנסות גדלו פי 2, גם הרווח גדל פי 2, הרווח הפיננסי, ולכן אנחנו אומרים, תמיד תסתכלו על הרווח הפיננסי, כי הוא מנטרל את ההשפעות הלא תזרימיות האלו, אז קודם כל בואו נשים את זה השולחן, הרווח ביחס לשנה שעברה בערך גדל בערך פי 2. אתה נדבר על יתר התוצאות ונראה מה מומי. תנת החברה, אני חושב שכולכם מכירים, אין מה להרחיב, צריך להגיד במשפט הזה, אם דיברתי 25 שנה ניסיון, גם האנשים שמנהלים את החברה, יושבים בדירקטוריון וכן הלאה, הם אנשים המון המון ניסיון, אנשים שחוו את כל מה שאמרנו על השוק בשנים האחרונות. אז אם נגיד משפט או שתיים על הפעילות של מניף, שוב, ברפרוף, על מנת לא לשעמם אתכם, כי כולכם מכירים, אז המוצר העיקרי והבסיסי שלנו זה השלמות הון. יזם שיוזם פרויקט נדלן ביזמות, נדרש להביא הון עצמי לבנק על מנת לרכוש את הקרקע, על מנת להיכנס לליווי לשלב הבנייה. הבנק דורש ממנו הון עצמי, אנחנו נממן לו בין 50-70% מהון העצמי, זה מרבית הפעילות שלנו, זה הלחם והחמאס שלנו, זה הבסיס שלנו. בנוסף, יש לנו עוד עסקאות של אובליגו ביטחונות, לא במהות, אבל יש לנו את זה בתיק, עסקאות איכותיות שאנחנו מזהים הזדמנויות עסקיות לעשות עסקאות של אובליגו ביטחונות בנדלן, אז אנחנו גם עושים שם לקוחות קיימים או הזדמנויות כאלה ואחרים, לא במהות. ודבר נוסף שאנחנו עושים, היות והאסטרטגיה העסקית שלנו שעובדת לאורך השנים, זה לעבוד גב פיננסי עבור היזמים שלנו, כלומר, יזם שמתחיל לעבוד עם מניף, לא סתם אם הוא עושה פה פרויקט אחד, הוא עושה פה גם את השני, השלישי והרביעי, ואם הוא הולך לראות בשדות זרים, אז הוא גם בדרך כלל כמו לסי חוזרת הביתה,
כי באמת מניף נותנת מעטפת ליזמים, אני חושב שפעם אחת זה מוריד את הסיכון שלנו, פעם שנייה זה מייצר תועלות מאוד גדולות ליזמים, במסגרת הגב הפיננסי הזה אנחנו מוכנים לממן ליזמים עודפים בפרויקטים מוכחים, בעיניי זה מוצר אפילו, לא אפילו, זה מוצר פחות מסוכן מהשלמות הון, אם עושים אותו נכון, שזה גם עניין, צריך לדעת איך לעשות אותו, איך לבנות את המבנה המשפטי, על מה לשים דגש, על מה לא לשים דגש, שוב, זה על בסיס ניסיון של 25 שנה, למה אני אומר שזה מוצר פחות מסוכן? כי בשנים הטובות במרכאות או לא במרכאות, הבנקים, המוצר הזה כמעט נעלם מהתיק של מניף, כי הבנקים נהירו לעשות אותו. כל פרויקט שהתחיל להיכנס לשלב העודפים, הבנקים ישרנו ליזמים הלוואות על חשבון העודפים, הבנקים הבינו שהתקופות, בנק ישראל התחיל לשבת עליהם, הבינו שהם צריכים טיפה לשנות את ההתנהלות שלהם, הבינו שהם הלכו למקומות אולי פחות טבעיים להם, ולכן המוצר הזה חוזר לתיק של מניף, ואנחנו בהחלט מוכנים לתת, שוב, מימונים על בסיס עודפים, לא כל פרויקט דומה למשנהו, לא פרויקט של תמ"א 1, לא דומה לפרויקט של מחיר למשתכן, צורך הדוגמה מבחינת הסיכונים, לכן צריך לדעת איך לעשות את זה וכמה לעשות את זה, ואם אנחנו עושים את זה נכון, אז אני חושב שסך הכל זה מוצר פחות מסוכן, ואנחנו שמחים לעשות אותו, ואנחנו שמחים שהוא חוזר לתיק שלנו, ומייצר לנו את ההזדמנויות, גם בטווח הקצר להרוויח על אותם פרויקטים, אבל זה גם מראה ליזמים, השירות שאנחנו נותנים, על הגב הפיננסי שאנחנו נותנים, ולכן מייצר לנו גם תועלות ברמה האסטרטגית. לפני שנדבר רגע על התיק של מניפות טיפה, נדבר טיפה על השוק, אני חושב שאנחנו, אם אנחנו מסתכלים בראיית השוק, ויש לנו פרספקטיבה, אני חושב, מאוד רחבה, יש לנו פרויקטים אמיתי, מדן ועד אילת, בצורה מאוד מאוד ברורה, וגם היום, לא רק שיש לנו פריסה גיאוגרפית רחבה, יש לנו גם כל סוגי הפרויקטים, כמו שאמרתי, תמ"א 1, תמ"א 2, פינוי בינוי, קרקעות פרטיות, מכרזי מינהל, מחיר למשתכן, מחיר מטרה, קומבינציות, אין כמעט סוג של עסקה שאני מתבטא גם היום, ויש לנו פרספקטיבה רחבה, אז אתמול אמרתי לצחוק בדירקטוריון, סדיה, קודם כל נדבר על השוק, ועד אני אדבר על מניף. אז אנחנו רואים שהשוק עדיין מראה עוצמות שמפתיעות גם אותנו. למה אני מתכוון? יש מחירות בשוק, אגב, אני חייב להגיד לכם, לא תמיד רואים את המחירות האלו בדיווחים, כי האבסורד הוא שבחלק מהדיווחים, מחירות שנעשות לפני יותר בנייה, יזם הולך להוציא יותר בנייה והולך למחירה מוקדמת, ויש לא מעט מחירות היום, כי אנשים מזהים שהשוק הזדמנותי בעניין הזה, המחירות האלה לא מדווחות. אנחנו בהחלט רואים שיש מחירות, כמו שאמרתי גם במצגת הקודמת, בוובינר הקודם, זה מקבל משנה תוקף עכשיו, השוק לא מת. אם המחירות היו בקצב של 9-10 בהייפ, אז היום, והם ירדו ל-2-3, אפילו הייתי אומר ביוני וביולי, אפשר להגיד שהם עלו לקצב של 4. כלומר, אפילו יש התערות מסוימת, אולי נקודת מפנה בעניין הזה, שזה מאוד, אני חושב שזה מראה על עוצמות ונותן איזושהי אולי צוהר לעתיד, ואני חושב שאם נחבר את זה לסיבות, למה זה קורה, אני חושב שהרבה אנשים מזהים, קודם כל יש באמת ביקושים כבישים, אף אחד לא הלך לעבר לגור באיגלו, ואנשים מתחילים לזהות את ההזדמנויות שיש בשוק הזה, במשך שנה ומשהו כבר למעשה, אנחנו נמצאים בהאטה משמעותית, אנשים לא התחילו לגור על העצים, לא לגור באיגלו, ולכן יותר ויותר אנשים מבינים שיש פה הזדמנות, ולאט לאט יורדים אולי מהגדר, שוב, זה לא דרמטי, אני לא רוצה שזה יישמע עכשיו שמה שנקרא, הקונים נוערים על משרדי המחירות, ממש ממש לא, עדיין השוק קר ומועט, אבל כן יש פעילות, ויזמים וחברות שיווק שאנחנו נמצאים איתם בקשר, מעבר לפרויקטים שאנחנו נמצאים בקשר עם אנשי מקצוע כמו חברות שיווק, מדברות על זה שיש עלייה בכמות הלידים ועלייה בכמות ההרשמות. במדינת ישראל, כמו שאנחנו יודעים, אין יציבות פוליטית, ויש לפעמים כל מיני אפטר שוקים כאלה ואחרים כתוצאה ממה שקורה ברמה הארצית, שתמיד זה מחלחל לענף הנדל"ן, מבחינת המצב רוח והחשק, אבל אם מסתכלים ברמת העיקרון, אנחנו בהחלט רואים, שוב, תחת הכותרת שאנחנו עדיין בשוק עיקר מבחינת הביקושים והמחירות, אנחנו בהחלט יכולים לזהות התעוררות, ואולי זו נקודת מפנה בעניין הזה, ולכן זה אולי סיבה לאופטימיות.
הסיבות הזה, כמו שאמרתי, זה הירידה, אולי חלק מזהים את ההזדמנות. תשמעו, היום מי שרוצה לקנות דירה, יש לו שוק הזדמנותי. בטח למגורים, אני לא חושב שהרבה שנים היו כאלה תנאים, שאתה יכול לבחור איזה דירה שאתה רוצה, אתה יכול לריב על תנאי התשלום, אתה יכול טיפה לריב על המחיר, אתה יכול לקבל הטבות. אם אתה רוצה לקנות דירות להשקעה, אתה משלם 20% היום, 80% בעוד 3 שנים, בלי ריבית, בלי הצמדה. יש היום הזדמנויות מאוד משמעותיות. אני לא יודע איפה שוק הנדל"ן יהיה בעוד 0.5 שנה מבחינת המחירים, אבל אני בהחלט יכול להעריך איפה יהיה בעוד 3 שנים. ולא רק אני כנראה חושב ככה, אלא לא מעט חושבים ככה, ולכן יש עסקאות. זו הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה שעדיין קיימת היא שגורמי המימון ממשיכים לממן, ממשיכים להעמיד מימון גם לקרקעות וגם לפרויקטים, וגם בכלל הפעילות בענף הזה. וזה עוד נקודה לאופטימיות. ועוד נקודה לאופטימיות היא שהציפיות לריבית הולכות ומתייצבות. צריך להבין שברגע שהציפייה לסביבת הריבית היא שהיא תהיה לכל הפחות יציבה, שאתה נניח לא תעלה יותר, או תעלה אולי ברבע אחוז פעם אחרונה, אולי אפילו תרד, זה משהו שהוא דרמטי מבחינת שוק הנדלן, אני אסביר גם למה. אנחנו רואים שיזמים פחות ופחות הולכים לקרקעות, פחות ופחות הולכים למכרזים, למה? קשה להם מאוד עם תשלומי הריבית והתזרים שהם צריכים להעמיד, לטובת שירות החוב בקרקע, והם גם לא יודעים אם זה הסוף. כלומר, נגיד ויזם רוצה לקנות קרקע ב-100 מיליון שקלים, הוא צריך לקבל הלוואה, או קרקע נגיד ב-130 מיליון שקל, הוא צריך לקחת הלוואה מהבנק של 100 מיליון. אז הוא אומר, אוקיי, אני עכשיו שנתיים צריך לפתח את הקרקעות, אני צריך להביא 15 מיליון שקלים, שוב, לצורך הדוגמה, לשלם ריביות, הנה ה-15 מיליון שקל מוכנים. בשנה האחרונה הוא לא ידע אם זה ייצר ב-15 מיליון שקלים, כי לא ידעו איפה הריבית תייצר. ולכן יזמים פחדו להתחייב. אין בעיה, תנו לי, שאני תמיד אומר, שוק הנדלן יודע לעבוד כמעט בכל ריבית, אבל תגידו לו שזו הריבית, היזם ידע להטמיע את הריבית הזאת באקסל שלו, להציע את המחיר המתאים על הקרקע, לשמר את כרית המזומנים לתשלומי הריבית ולצאת לדרך. כשהוא לא יודע לאן הרכבת הזאת נוסעת, שיש אי ודאות בעניין הזה של הריבית, מאוד מאוד קשה לו. ואגב, לא מעט אנשים מבינים גם שהירידה בשיווקים ובהתחלות הבנייה יכולים להתגלגל מחירי הנדלן, אולי גם זו הסיבה שעדיין אנשים הולכים וקונים דירות. אם נדבר על ציבור הרוכשים, אותו דבר אנשים פרטיים. הייתי היום נתון, לא התעמקתי בו, שהשכר עולה יותר מהאינפלציה. למה אני, למה זה מתחבר לי? אנשים היום עדיין יכולים לשלם את המשכנתאות. אנחנו רואים שאין איזה דרמה בענף המשכנתאות. זה אומר שאנשים יכולים את המשכנתאות. הקיימות. עכשיו לגבי התחייבות עתידית, אני חושב שגם רוכשי דירות שרוצים לקנות דירה, ברגע שהם מבינים על מה הם הולכים להתחייב, יותר קל להם להתחייב. למה הכוונה? זוג, שהיום הולך לקנות דירה, ואומרים לו, אוקיי, המשכנתא שאתה צריך לשלם, אם לצורך הדוגמה, 6,000 שקל בחודש. הוא יודע שהוא יכול לשלם את זה, הוא יושב בבית עם עצמו, נותן אולי קרדיט קצת לזוגות הצעירים, אבל ברמת העיקרון זה בגדול מה שאמור לקרות, ואומרים, אוקיי, 6,000 שקל אנחנו יכולים לשלם משכנתא, בוא נלך ונקנה דירה. אבל כשהם חושבים שהם מתחייבים על 6,000, והם לא מבינים, המשכנתא יכולה להגיע גם 7,000 או 7,500, הם מתחילים לחשוש, אולי הם לא יעמדו בתשלומי המשכנתא. ההורים אומרים להם, רגע, אולי תחכו. ברגע שהם מבינים שגם בעניין הזה יש יציבות בעניין הריבית, יהיה יותר קל גם לרוכשי הדירות לקבל על עצמם התחייבויות. וכן הלאה וכן הלאה, ולכן יש סיבות להאמין, יש סיבות לאופטימיות בניתוח שלנו, שאנחנו רואים שעדיין יש מחירות. שאנחנו רואים שעדיין הגופים המממנים מזרימים חמצן לענף הזה, ושאנחנו רואים בנוסף שאולי מתחילה להסתמן יציבות בריבית, יש סיבות לאופטימיות, ואני לא אומר שזה מה שיקרה, אבל אל תתפלאו ב-2024, זאת אומרת בעוד שנה, אנחנו נשב פה ונדבר על למה המחירים חזרו לעלות, אנחנו נזכר בוובינר שלי מהיום, צריך להגיד את זה. מצד שני, אני עוד פעם אומר, צריך לשים את הדברים בקונטקסט הנכון, נמצאים בשוק, בעתה, המחירות ירדו דרמטית, זה ברור, לא צריך להגיד את זה, זאת אומרת, עכשיו כבר לא ירדו דרמטית, אחרי שנה וחצי נשארו בקצב נמוך, יזמים מתקשים, יזמים באמת, התזרימים הורגים אותם, אני אומר לכם, זה בחברות מכל הגדלים, מהחברות הקטנות שאנחנו עובדים איתם, אולי דווקא לקטן יותר נוח, כי אין להם הרבה התחייבויות על קרקעות, אבל בטח בבינוניות והגדולות, התזרימים באמת, באמת מקשים על כל החברות, זו תקופה מאוד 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 מאתגרת, גם מניף, שלא נצייר תמונה ורודה מדי, כי התמונה לא ורודה, ממש לא ורודה, גם מניף נתקלת בהרבה הרבה קשיים עם היזמים שלה, קשיים לגיטימיים,
אנחנו מנסים לעזור ליזמים, אנחנו עובדים איתם על פתרונות, ודווקא בגלל שאנחנו מתקלים בבעיות, ואולי אשמח הניסיון שלנו, אני חושב שאולי זה גם סימן, תוצאות שלנו הן טובות, וההפרשות הספציפיות הן נמוכות, זה נובע ממשהו. זה נובע מזה שבניף, אני חושב, עד היום, אני מפחד זה, הכדורים כל הזמן באוויר, אנחנו, על רקע התקופה הזאת והקשיים התזרמיים, אנחנו מתקלים ורואים שהרבה יזמים נכנסים למצוקות, מצוקות קטנות, מצוקות גדולות, אבל אשמח הניסיון שלנו פעם אחת, אנחנו באים ליזמים בשלבים הראשונים ומנסים לעזור להם כדי שהכדור הזה לא יתגלגל, ובהרבה מקרים אנחנו צריכים לעזור. לא חייב בכסף, לפעמים ברעיון, לפעמים באיזושהי, להביא לו קונה לאיזושהי נכס, לפעמים באלף ואחד דברים, אנחנו משתמשים בידע והניסיון שלנו לעזור ליזמים, פעם אחת, פעם שנייה, כשכבר יש סיבוך, אנחנו רואים שהביטחונות שבנינו, והמערך שלנו, והצלבות, וכל מה שעשינו, עשינו אותו כנראה נכון, שוב, זה על בסיס הניסיון שלנו, שוב, מניף מתמודדת עם בעיות על רקע התקופה. אני לא בא לצייר פה תמונה שאין בעיות, יש בעיות, ואנחנו מתמודדים, וחלק גדול מהתשומות לב הניהוליות שלנו, הוא על תיק הקיים, על לפתור בעיות, ולראות איך מקדמים את הדברים, אבל לשמחתי, ואולי זה חלק מהסוד, אנחנו מגלים שאנחנו יודעים לייצר ערך מוסף ליזמים, גם בניהול המיני משברים, על מנת שלא יתפתחו משברים, ואם זה כבר מתפתח, יש לנו מערך ביטחונות ודברים שעובד. אתן לכם דוגמה, במצגת הקודם דיברנו על איזשהו יזם, שנכנס להקפאת הליכים, ויש לנו קרקע, שאני אמרתי שאנחנו לא נפסיד כסף, אמרו, הוא אומר שלא נפסיד, בטח מעריכים שהפסידו פה בין מיליון לשתיים, הייתה, היה חוב של 4.6 מיליון שקל, אז באמת התמנה כונס לאותו, יותר נכון נאמן, לאותו יזם, עבדנו בשיתוף עם היה נאמן, הבנו, את הסיטואציה, למה כוונה הבנו את הסיטואציה? הקרקע אורחה במשהו כמו 5 מיליון שקלים, ולכן על פניו היינו ביטחונות מספקים, אבל הבנו שאם עכשיו נמנה כונס, אז חצי שנה ייקח לו למכור את הקרקע, אם הוא בכלל יצליח למכור את הקרקע, כי כמו שאמרנו, במכרזים לא תמיד אפשר לבוא, ואחרי חצי שנה הריבית שלנו תתנפח, או לא יהיה מי שישלם אותה, ונשלם הוצאות כינוס, ובסוף יכול להיות שאולי באמת נצטרך להפריש. אז מה מניפסטמה אשמח ניסיונה, כי היא מבינה את הסיטואציה הזאת, לא לוקחים את החוב ומעבירים אותו למחלקת חובות בעייתיים, ועכשיו שהתנהלו שם זה כבר לא בעיה שלנו. יצרנו קשר עם הנאמן, עבדנו איתו בשיתוף פעולה, הבאנו בעסקת בזק, אמרנו לנאמן, אנחנו נביא קונה לקרקע, תן לנו למכור את הקרקע במהירות, בלי למנות קונס, כלום תחת הנאמנות שלך, עשינו איזשהו מתווה, ותוך שבועיים הבאנו קונה לקרקע, הבטחנו לנאמן שבהנחה וזה יקרה, אנחנו לא נחזור לקופת הכינוסים שלנו חוב, בחרנו את הקרקע, ב-4.8 הבאנו קונה שלנו, שקנה את הקרקע, לקוח שלנו אחר, שאנחנו יודעים שהוא מתאים לפרופיל הזה של העסקאות, קנה את הקרקע ב-4.8, עזרנו לו גם במימון, והוא העמיד הון עצמי, הפחית את החוב בצורה משמעותית, הנאמן מבסוט, הוא נפטר ממניף מהחוב שלה, אנחנו מבסוטים, קיבלנו את כל כספנו, והורדנו את החשיפות בצורה דרמטית, הכנסנו לתיק הזה יזם רציני, והנה דוגמה לאיך הניסיון והיכולות וההבנה של מניף, פותרים בעיות שיכול להיות שבחברה אחרת הם מתגלגלים מההפרשות, ובמקרה שלנו פתרנו את הבעיה. יש לנו עוד לא מעט דוגמאות כאלו, זה רק דוגמה לאיך אנחנו פותרים את זה, ושוב, אנחנו כל הזמן מתמודדים עם הבעיות, אבל דווקא התמודדות עם הבעיות, לשמחתי, עד היום מראה שמניף כנראה צברה ניסיון עם השנים, ויודעת לעשות בו שימוש, ואני מקווה שאנחנו נמשיך לעשות את זה, כלומר, גם על רקע התקופה המאתגרת הזאת, שאנחנו נמשיך, שהכדורים קופצים באוויר, אנחנו נמשיך לתפוס אותם ולשחק איתם, ושחלילה לא יפלו כדורים, בטח לא כדורים גדולים, אנחנו מאמינים ואופטימיים שזה מה שיהיה, כי תשמעו, אנחנו כבר שנה ומשהו בסיטואציה הזאת וזה עובד, ואם אנחנו באמת נתחבר למה שאמרתי לפני כמה דקות, אז אנחנו רואים גם אולי סימנים, שאם מי שרוצה להיות אופטימי, יכול להיות אופטימי, ואם באמת התסריטים האלה יתממשו, אז אנחנו, אני חושב שאנחנו נהיה בסיטואציה טובה. שוב, יש תסריטים גם פחות טובים. אנחנו מספיק צנועים להגיד שלא תמיד אנחנו יודעים הכל, וגם כשאנחנו עושים את הדברים נכון, צריך גם מזל. מזל, זה דבר שלא מזיק אף פעם, בטח לא בעסקים, ויכול להיות שנעשה את הכל נכון, ועדיין יקרו דברים, והשוק יכול ללכת לתסריטים פחות טובים, לרבות כתוצאה, סתם דוגמה, מהיציבות הפוליטית, אני חושב שאם הייתה פה פתאום יציבות פוליטית, אז הייתי יכול לדבר על הדברים האלה בהרבה יותר ביטחון, אבל יותר נכון חברתית, לא פוליטית, אבל לא משנה, אבל זה חלק מהעניין, ולכן אני חושב שיש, אם אנחנו רוצים אופטימיים, יש סיבות
לא מעט אותיות אופטימיות, וגם אני חושב שזה מסביר את התוצאות של מניף, כלומר, התוצאות האלה לא באות יש מאין, אני חושב שאנחנו מצליחים לנהל את התיק נכון, אנחנו מצליחים לעת עתה, ואני מקווה שזה לא רק יהיה לעת עתה, להימנע מבעיות, וגם כשיש בעיות אנחנו יודעים לפתור אותן, וממשיכים לקבל עסקאות, שאנחנו חושבים שהן עסקאות מבטיחות, עסקאות טובות, וזה מסביר לא מעט על התוצאות של מניף. אם נסתכל עוד פעם על הסיפור של מניף, אז יש למניף 151 פרויקטים בתיק, שזה פיזור מאוד מאוד יפה, חשיפה ממוצעת לעסקה היא 13 מיליון שקלים, כמובן החיתום נעשה בהתאמה לסיטואציה בשוק, ולכן אנחנו מצליחים להביא גם עסקאות, אני חושב שהפרופיל הסיכון הכרוך בהם הוא נמוך, יש דיל פלו מאוד מאוד חזק, צריך להבין, גם כן דיברו על מחזוריות, בענף הנדל"ן וכן הלאה, צריך להבין, אני אומר את זה גם כן המון המון שנים, למי שעוקב אחרי החברה ואחרי הוובינרים שלנו, גם בתקופות הכי טובות אמרתי את זה, למוצר של מניף יש ביקוש בכל סוגי השלבים, בשוק עולה, יזמים באים למניף כי הם רוצים על ההון הנתון לעשות יותר פרויקטים, בשוק ממותן כמו עכשיו, יזמים באים למניף כי הבנקים דורשים מהם יותר הון עצמי, וההון שלהם שוכב יותר זמן בתוך הפרויקטים, אז יש להם פחות נזילות. אז מניף, שוב, אם עושים את ההתאמות הנדרשות, בחיתום, בניהול, מניף אמור להיות לדיל פלו חזק בשתי סוגי השווקים, וזה אחד היתרונות של מניף. שוב, צריך לדעת איך לעשות את זה, צריך לדעת פרמטרים, להתאים פרמטרים לכל עסקה ויזם, לכל מצב שוק, אבל אם עושים את זה נכון, זה יכול לעבוד. אני אומר את זה עוד פעם, דווקא בשוק הזה, חזקים, מתחזקים יותר, כי אני חושב, אני רואה את זה, ואני חושב שאם תדברו עם לקוחות שלנו, זה לפחות הפידבק שהם נותנים לנו, אז אתם תבינו שלקוחות בתקופה הזאת, בעבודה מולם, אנחנו גם מייצרים הישגים טקטיים, כלומר גם מרוויחים עסקאות טובות לטווח הקצר, אבל דרך זה גם משיגים יתרונות אסטרטגיים שישרתו את מניף שנים קדימה, מחזקים את המוניטין שלנו מול היזמים, מול הבנקים וכן הלאה. אם נדבר על ההתפתחות שלנו של החברה, אז אתם רואים, בהתאם לגידול בהוצאות, ולמרות שאנחנו מחלקים דיבידנד, אמנם מעטנו את הקצב של הדיבידנד, אנחנו מעטים את הקצב של הדיבידנד כדי לשמור על מינוף, כדי לשמור און להזדמנויות, כמו שאמרתי שיש, ולאתגרים שיהיו לנו בשוק, אם יהיו, ונקווה שהם לא יהיו, מעטנו את חלוקת הדיבידנד, אבל למרות חלוקת הדיבידנד, עדיין יש לנו גידול בהון העצמי, תכף נדבר על המינוף של מניף, ואם רוצים עוד פעם, תמיד אני אומר, אם רוצים רמז למה לעתיד לבוא, לגבי הקצב של העסקאות, אז ב-36 היינו 162 מיליון שקל עסקאות חתומות, חייביות חתומות שעדיין לא למדנו את המימון, וליום דוחות הכספיים זה 213 מיליון שקלים, זה אומר שחוזים ממשיכים להיחתם, אני חושב שהם חוזים איכותיים, אחרת לא הייתי עושה אותם, די ברור. טוב, אם נדבר קצת על התוצאות, טיפה על המספרים, וגם פה צריך קצת לעשות סדר, מעבר למה שעשיתי בהתחלה, אז אנחנו רואים בשורה הזאת את הרווח שמופיע בדוחות הכספיים, אבל הרווח הזה בגלל המבנה שמניף, צריך לעשות עליו התאמות. לא כולם מסכימים, אבל אני חושב שתכף תבינו למה יש לזה חשיבות, אז האופציות זה יותר קל להבין, יש את הנושא של ההפרשה הכללית לחובות מסופקים של מניף, שהיא מעין הפרשה שהיא לא תזרימית, וגם מס הכנסה לא מכיר בה לצורך הדוגמה, וצריך לתאם אותה כדי להבין מה הרווח הפיננסי. זה לא הוצאה אמיתית, זה לא הפסדים אמיתיים, זה expected. וזה בטח לא תזרימית. אז למה זה חשוב להסביר את זה? כי אם נרד לשורה הזאת, אז נראה באמת את ההתפתחות של הרווח של החברה בהתאמות האלה, במרבית הרבעונים אנחנו רואים איזה הבדל של מיליון, שתיים, הפרש בין הדברים. אבל זה מאפשר לנו גם לנטרל רעשים חד פעמים דרמטיים. למה הכוונה? כמו שאמרתי, היו מי שבאו ואמרו, ברבעון המקביל, ברבעון השני של 2022, החברה הרוויחה 30 מיליון שקל, וגם עכשיו היא הרוויחה 30 מיליון שקל. מה החברה עשתה בזה? וואי, דילגתי על השקף הזה, אני תכף אחזור אליו. אז זה לא נכון, כי ברבעון השני של 2022 היה שינוי במודל ההפרשה, שתרם לרווח נקי 12 מיליון שקלים, 15 לפני מס, בגלל זה אמרתי קודם 15-12, ולכן אפשר לראות את הגידול המשמעותי ברווח של החברה, ביחס בין הרבעונים, זה דבר ראשון שצריך לתקן. עוד דבר שצריך להגיד בין הרבעונים, יש גידול של 2 מיליון שקל ברווח,
צריך להגיד שברבעון הזה הייתה לנו הפרשה ספציפית של כמה מאות אלפי שקלים, 300 אלף שקל איזשהו פרויקט בעייתי, וגם יש לנו עסקאות עם קיקר, שהערכנו בהם קצת את המחם, ולכן גם כן חלק מהרווח היה שם עבד בצורה הפוכה. אז קודם כל היה פה כבר עוד איזה מיליון שקל, נגיד שלא היו ברבעון הקודם, אני לא אומר שזה לא דברים רגילים, זה דברים בהליך עסקים רגיל, זה לא איזשהו משהו חד פעמי כמו שינוי מודל, אבל עדיין, ברבעון הקודם זה לא היה, ברבעון הזה זה כן היה, אז זה דבר ראשון. ודבר שני, שהוא טכני, והוא גם מסביר, בעלויות המימון, ברבעון הקודם היינו איזשהו משהו כמו 500,000 שקל שסופגו בצורה לא נכונה, כלומר היה שיפטינג בין הרבעונים של 500,000 שקל, אז פעם אחת זה מסביר למה הוצאות המימון שלנו כל כך גדלו, כי צריך להוריד 500,000 מהרבעון הקודם ולהוסיף להוריד 500,000 מהרבעון הזה ולהוסיף לרבעון הקודם, ואז פתאום העלייה בהוצאות המימון, שראיתי שמדברים עליה, היא פחות דרמטית, וגם בהתאם זה היה מראה את הגידול ברווח ברבעון. שוב, אני לא יודע אם גם ברבעון הבא נצמח ב2-3 מיליון שקלים ברווח, אני לא אומר שכן, לא אומר שלא, אני לא פוחל, רוצה לעשות איזושהי תמונה, אני רק רוצה לשים את התמונות לדיוקם, אנחנו מאוד מאוד מרוצים מרווח של 30 מיליון שקל ברבעון, בואו נגיד את זה בצורה עדינה. מה שכן צריך להגיד, ואני תמיד אומר את זה, ההכנסות שמניף, אולי נחזור רגע להכנסות, ההכנסות שמניף נמצאים במגמת עלייה מתמדת, אפשר לראות את ההכנסות ברמה הרבעונית, אוקיי? וזה נובע משלוש סיבות. סיבה הראשונה, התיק שמניף גדל במשהו כמו 5%, אז ציפינו שההכנסות יגדלו ב5%, אבל הם גדלו ב14%. אז מאיפה בא ההפרש הנוסף? ההפרש הנוסף הוא גם לא שייך למניף טכני, העלייה בריבית. העלייה בריבית היא משהו כמו 5%. כלומר, הריבית הממוצעת במניף עלתה ב5% ברבעון בגלל הפריים. הפריים גרם לזה שההכנסות יגדלו בעוד 5%, אבל הם גדלו ב14%. הסיבה השלישית היא שאנחנו מעלים את המרווחים מול היזמים, אנחנו מצליחים לקבל ריביות יותר טובות מול היזמים, לכן הגידול בהכנסות הוא לא רק כתוצאה מהגידול בתיק או כתוצאה מהגידול בפריים, אלא גם מעלאת המרווחים. ולכן באמת רואים את המגמה היפות של גידול בהכנסות והגידול בכמות הפרויקטים והגידול בתיק. אם נלך להוצאות, אז ראיתי שהיו שאלות שהגיעו בנוגע לזה שההכנסות, ההוצאות גדלו, ההוצאות המימון גדלו באחוז יותר גדול, אז פעם אחת אמרתי משהו טכני ש... שטיפה מאזן את התמונה הזאת של השיפטינג מן הרבעונים שלנו שבו 500,000 שקל, שאומנם זה רק 500,000, אבל בשיפטינג מן הרבעונים זה משמעותי. הדבר השני הוא שכן, הוצאות המימון גדלו בצורה יותר גבוהה מאשר הוצאות, מאשר ההכנסות, כלומר, היה גידול בהוצאות המימון, אם אנחנו נטרילים את העניין הזה, משהו כמו 20%, לעומת 14%. למה זה נובע? זה נובע משני דברים. קודם כל באופן יחסי, כשהפרמיה הממוצע גדל ברבעון ב-0.7, אז על ההכנסות של המניב זה משפיע ב-5%, ועל ההוצאות זה משפיע ב-11%. קודם כל זה טכני, וגם עוד דרמה. ה-0.7 לעומת עלות הגיוס, על ה-0.7 לעומת העלות שאנחנו מוכרים את הכסף, כולם מבינים שעל העלות הגיוס זה יותר דרמטי, בגידול באחוזים. הדבר השני שהוא אמיתי, נכון שאנחנו מעלים טיפת המרווח ליזמים שלנו, אבל גם הבנקים וגם הגורמי המימון שלנו מנסים לעלות את המרווח מולנו, לגיטימי. ואני חושב שדווקא פה העלייה בהוצאות המימון שהיא אמיתית, היא מראה על דבר טוב שקורה במניב, כי במהלך הרבעון השני אנחנו בעצם משני בנקים משמעותיים, גם קיבלנו אשראי חדש, שזה יפה מאוד, אני חושב שזה מעיד על האמון של המערכת הבנקאית במניב בתקופה הזאת, אבל גם לקחנו חלק מהאשראי מטווח קצר וזרקנו אותם לטווח ארוך. הערכנו את המחירים משמעותית. מן הסתם, כאשר אנחנו לוקחים מאות מיליונים, מגייסים בריבית חדשה או ממחזרים, המרווח עולה. עכשיו, העלייה במרווח מול היזמים היא רק על השולי, על העסקאות החדשות, לא על העסקאות הישנות, כי העסקאות שלהן ארוכות טווח. כשאנחנו עושים מחזור של החובות ומעריכים את המחירים, ההשפעה על הוצאות המימון היא יחסית מיידית. ולכן, יש פה עלייה אמיתית, אבל אני חושב שהיא דווקא מעידה על מהלכים, סליחה שאני מחמיא למניב, אבל מהלכים נכונים שמניב עשתה בעניין הזה, אנחנו לא מנסים לחיות מיד לפה וחיים אשראים בטווח קצר בשביל לחסוך קצת בהוצאות, עדיפים אשראים אותי פערימית ולייצר יציבות עבורנו שמתגלגלת ליזמים שלנו, באמצעות זה אנחנו יודעים לייצר יציבות גם ליזמים, ובאמצעות זה אנחנו יודעים לקבל דיל פלואו איכותי, אני חושב שזה הרבה יותר נכון למערכת ולפעילות שלנו, ולשם אנחנו
מכוונים. אז באמת דיברתי על ההכנסות, סליחה על הזה, אבל שוב, אפשר לראות את זה פה, אפשר לראות את הגידול ברווח הפיננסי, שכמו שאמרתי, צריך לעשות עוד איזה התאמות פה, אם רוצים להגיע לפוטנציאל. ואנחנו מגיעים לתשואה להון, גם כן שאלו אותי על, על הירידה בשיעור הרווח הפיננסי מההכנסות. מה לעשות? כשכל ההוגה גדלה של ההכנסות, וחלק מזה הוא גידול טכני, אז מן הסתם זה משפיע על זה, אבל שוב, זה לא מעיד על משהו רע, זה מעיד על זה שהרווח המשיך וגדל, למרות הגידול בהוגה. כלומר, להרוויח 7 מתוך, סתם מתוך הדוגמה, אני לא אומר שזה המספרים, סתם עכשיו אני זורק, להרוויח 7 מתוך, סליחה, להרוויח 6 מתוך 10, או להרוויח 7 מתוך 15, אז השיעור הרווח הפיננסי קטן מההכנסות, אבל הרווח עצמו גדל, חושב שכולם הבינו את זה, ואם לא, תשמעו אותי עוד פעם. אני לא רוצה לבזבז את הזמן, ואם נסתכל על התשואה להון, אז באמת התשואה להון היא באמת לא רעה, נגיד את זה באנדרסטייטמנט, זה נובע, קודם כל צריך להגיד בהגינות, שיעור הון עצמי למאזן הוא באזור ה-20% טיפה מלמטה, אגב, שמרנו על יציבות מרבעון קודם, והרווחים הם רווחים נעים, רווחים שגם אותנו לשמחתי מפתיעים לטובה בעוצמות שלהם, ואנחנו מקווים שנמשיך להפתיע ולהעצים אותם עוד יותר, ולכן זה מביא לתשואה להון באמת מאוד מאוד גבוהה. שוב, אני תמיד אומר את המשפט הזה, בהנפקה, דיברו איתי, אם אני צריך להגיע ליעד של תשואה להון של 15%, אני חושב שאנחנו כבר כמה רבעונים עונים על זה, עונים על זה יפה, חבל להרחיב. טוב, על המאזן באמת אין יותר מדי מה לדבר, הדבר היחידי ששוב אני תמיד דואג להזכיר אותו, ומלאי נדלן אגב זה ההשקעות שנותרו לנו בחו"ל, שאנחנו גם בהם מטפלים, אנחנו מקווים שגם בהם יהיו התפתחויות טובות, הדבר היחידי שאולי כדאי להזכיר אותו, זה הנושא של התאגידים הפיננסיים, שיש לנו קרוב ל-300 מיליון שקל, זה אשראי נון ריקורס, צריך לנקות אותו מהמאזן, זה בעצם אותם שיתופי פעולה שיש לנו עם גופים מוסדיים, שכמו שאמרתי, ואני אומר את זה תמיד, אני חושב שזה העתיד של מניף, אנחנו צריכים לכוון לשם, ולעשות את הדברים בצורה יותר מהותית בכיוון הזה, כי זה מנוע צמיחה שיכול להיות מעניין, כלומר מניף רוצה להמשיך ולצמוח, בלי להגדיל את המינוף שלו בצורה דרמטית, ולכן אני חושב שהכיוון הוא להעמיק את השיתוף פעולה עם המוסדיים, זו פעילות מאוד מאוד טובה למוסדיים, אם יורשה לי להגיד קודם כל, אני חושב שככה זה הפידבקים שאנחנו מקבלים מהם, שמאוד מאוד מרוצים, אבל גם נסתם מאוד מאוד טובה למניף, ומייצרת רווח עודף וטוב למניף. פרטים על האג"ח, אין לי מה להוסיף, זה בעיקר מידע טכני, אבל אני כן יכול להגיד שאנחנו מתעתדים, כמו שאתם יודעים, פרסמנו שטרות למעשה, לפתוח סדרה חדשה, סדרת האג"ח חדשה, אני גם כן את זה אומר כל מצגת, אנחנו בעיקר משעינים את הפעילות שלנו על מימון מהבנקים, ואנחנו בהחלט לא רוצים להתעלם משוק ההון, בהחלט חושבים שלקבל מימון גם משוק ההון, במספרים הרלוונטיים, לא בצורה דרמטית, אלא משהו, כאמצעי נוסף, כאמצעי גיוון נוסף, זה נכון לחברה, ולכן, ואנחנו מעדיפים לא להרחיב את הסדרה הקיימת, למרות שקיבלנו אינדיקציות שבקשים איתנו אולי להרחיב, גם כי נתנו את חיבות ג'נטלמנית, אבל גם כי אנחנו רוצים להעמיס על סדרה קיימת פירעונות, רוצים לרווח את התזרים שלנו בעניין הזה, ולבנות אותו לטווח הארוך, עם מחם נכון לחברה, מחם שדומה להשקעות שלנו, ולכן אנחנו מגייסים סדרה חדשה, אני כבר אומר, אנחנו כבר חודשיים שלושה מדברים על זה, ועדיין לא עשינו את זה, כי אנחנו לא חייבים את הגיוס הזה, הוא לא בנפשנו, אנחנו נגייס רק בתנאים ובריביות שמתאימות לנו, ואם נחשוב שזה נכון לחברה, אז נעשה את זה. אנחנו מבינים שכשמעריכים את המחם, ובתקופות שיותר מאתגרות, הריבית צריכה יותר גבוהה, שעה כמה יותר גבוהה, אבל אנחנו בהחלט רוצים לגייס סדרה נוספת ונעשה את זה, ומנסים לעשות את זה בתנאים הנכונים. זהו, אם קצת על פוטנציאל הצמיחה, אז כמו כאמרת, כאמור, אנחנו לא מנסים לצמוח בכל מחיר בתקופה כזאת, למרות שקצת צמחנו, יש לנו מסגרות פנויות גם לפעילות, יש לנו פירעונות צפויים שמאפשרים לנו לעשות עוד דברים, כמו שאמרתי, מגייסים עוד אג"ח, נמצאים בקשר עם הבנקים, יש לנו יסוד סביר להניח, כמו אני אומר את זה כל רבעון,
יותר מיסוד סביר להניח שאנחנו יכולים להגדיל גם את האשראים בבנקים, כמו שאמרתי, ברבעון הקודם גייסנו מאות מיליוני שקלים, ואנחנו לא חושבים שהדברים לא השתנו מאז, אנחנו בטוחים בזה, יש לנו מקורות מימון, השאלה היא מה תאווה מצמיחה שלנו, וכמו שאמרתי, כרגע אנחנו יחסית חיים בשלום עם התיק, אני אומר עוד פעם, לא אסון אפילו אם נקטן, כן, בתיק, בתקופה קרתי, למרות שאני לא רואה את זה קורה כל כך מהר, אבל זו הסיטואציה בגדול. זהו, דיברתי על השיתופי פעולה עם גופים פיננסיים, כמו שאמרתי, חשוב להדגיש שכשנותנים את ה... כשמחשבים את הקומננטים, את הנתונים של מניף, צריך לנקות את היתרות האלו, כי הם בעצם, הם לא בסיכון של מניף, זה מושקע על ידי הבנקים, מושקע על ידי האג"ח, כי אין סיכון למניף, זה בעצם כסף שרק מניף מנהל, והיא לא בסיכון, וזה העתיד של מניף. אז אם נסכם לפני שנעבור לשאלות, אז אני חושב שהתוצאות של מניף הן תוצאות טובות, הן מפתיעות אפילו אותנו לטובה, אני צוחק, אנחנו עובדים קשה בשביל התוצאות האלה, זה לא בעיה שלי עין, אני חושב שהסיבה לתוצאות האלה הן באמת הניסיון העשיר מאוד שיש למניף בכל סוגי השווקים, אני רואה, מה שנקרא באצבעות, התקופה הקשה מראה לי, או מאתגרת אותי, באמת, יש לנו לא מעט תיקים שאנחנו מנהלים פה, שמראות איך הניסיון והיכולות של מניף עוזרות לה בתקופה כזאת, ואיך הם מובילים לתוצאות האלו. זה גם בהתמודדות עם בעיות, אבל גם בייצור וקבלת פרויקטים שמותאמים לתקופה הזאת, שמייצרים רווחים מיידית, וגם מייצרים יכולות אסטרטגיות, ונקרא לזה benefit אסטרטגי, או נקרא לזה, זה ייתן תועלות בעתיד, באמת, המוניטין של מניף והיכולות שלה, והשילוב הזה של הניסיון שלנו והיכולות שלנו והתיק שלנו והיכולות חיתום שלנו וכן הלאה ובעלי המניות והממשל תאגידי הכל ביחד ביחד אנחנו לוקחים את כל זה ומחברים את זה עם הניתוח שלנו של מצב השוק וגם עם הראייה קדימה גורם לנו בחדווה כמו שאמרתי גם קורטוב של מזל לא יזיק כי אנחנו רואים שיש ברכה לעמלנו אני באמת אומר, אני לא אומר את זה בשביל חיילה להתבחן, אני לא מתבחן, כן? זה לא שישמע. תקופה היא מאתגרת, זה לא שאני איזה אופטימי או משהו כזה, אבל בהחלט יש סיבות גם טובות להסתכל גם בפעילות בתיק, וגם במה שקורה, זה לא אומר שלא יהיו נפילות, זה לא אומר שלא יכולים להיות קשיים, אין גרנטי לעניין הזה. דרך אגב, כמו שאני אומר שוב, גם אם יהיו נפילות, אז... זה לא מה שמניף תפסיד כסף, כן? כי מערך הביטחונות שלה הוא מערך ביטחונות טוב, אבל באמת תקופה מאתגרת עם הרבה קשיים והרבה דברים לנהל, אבל גם בתקופה כזאת יש יתרונות, ואמרתי שזה נותן לנו חדווה, כי כשאתה עובד קשה, ובתקופה כזאת עובד הרבה יותר קשה, אתה רוצה לראות פרי לעמלך, ולשמחתי אנחנו רואים פרי לעמלנו, ואני מקווה שנמשיך לראות פרי לעמלנו, ואני מקווה שנמשיך לתת פירות למשקיעים, ולמי שמאמין בחברה, זהו, זה בגדול. מעולה, תודה מאור. תודה רבה. יש מספר שאלות. שאלה ראשונה, איך הנייר עמדה שפרסמה הרשות לניירות ערך משפיע על הגילוי בדוחות שלנו? קודם כל, התחלתי עם זה את המצגת, ואני שאלה אותי שאלה חשובה, אני באמת רוצה להתייחס לזה, אבל זה גם מראה על מניף. מי שקורא את הגילוי דעת, רואה שחלק גדול מנייר עמדה, זה לא גילוי דעת, בנייר עמדה של הרשות, רואה שחלק גדול מהנייר עמדה זה לא רלוונטי למניף, כי מניף היא באמת אוף מוזר, סתם דוגמה, חלק גדול מהנייר עמדה מדבר על צ'קים וגלגול צ'קים, אין במניף צ'קים, אין צ'קים, אין ניקיון צ'קים במניף, זה רק ממחיש את העובדה שמניף היא אוף מוזר, במובן החיובי של המילה, מהתחום הזה, משהו מאוד מאוד מבדל, באמת חלק גדול מהנייר עמדה הזה לא רלוונטי למניף, איפה שזה כן רלוונטי, אנחנו לוקחים את זה בכובד ראש כמובן, קראנו את הנייר עמדה, בחנו את ההשפעות המניף, אנחנו גם בעניין הזה מרגישים בנוח עם המודל הפרשה שלנו, בחנו את זה, עשינו דיון מסודר בעניין הזה, והחלטנו להמשיך את הבדיקות, על מנת כמובן ליישם את הריבון הבא, שוב לראות, לעקוב בצורה מאוד אדוקה, על מנת כמובן ליישם את ההנחיות של הרשות במלואם, אבל על פניו, אני הרמדה, זה רק מחזק את מה, אני חושב שרק מחזק את מה שאמרתי בהתחלה. מעולה, תודה.
שאלה נוספת, מדוע היה ברבעון הזה שינוי בסיווג של ההלוואות הקבלניות? זה עניין של הרואה חשבון, זה הרבה פעמים מעלה שאלות, זה הרואה חשבון, אנחנו היינו אוף מוזר בעניין הזה, בוא ניקח, הסיבות היו היסטוריות, בעבר מניף הייתה עושה את ההפרדה, כי מרבית, חלק גדול מההכנסות שלה היו קיקרים והכנסות אחוזים מהרווח, לכן היה צורך לעשות איזשהו גידול, וזה שהוא שריד מלפני 25 שנה אפשר להגיד, שוב זה גם מעיד על העניין הזה, וכל פעם הרואה חשבון, ואנחנו היינו בדיונים אם צריך לסדר את זה או לא צריך לסדר את זה, בסופו של דבר, הועיל וחשבנו שזה נכון לעשות את מה שמקובל בשוק, ואין משמעות אמיתית לזה, אז איחדנו את היתרות, צריך להבין שאין לזה משמעות, אין משמעות מה הקרן ומה הריבית, קודם כל כי כל הזמן יש תשלומים, וזה מתערבב, והחוב הוא חוב, והחוב מובטח בביטחונות, אז איזה משמעות יש לזה? הבנקים לא עושים את ההפרדות, חברות מימון אחרות לא עושות את ההפרדה הזאת, ולכן מעדיפים להתיישר לסטנדרטים שכולם מכירים, ולמנוע שאלות, כי שוב, כי אין משמעות באמת אמיתית לדברים האלה. זה חוב אמיתי של היזמים שמובטח בביטחונות, ואין טעם בהפרדה הזאת. מעולה, תודה. שאלה נוספת על יתרת תיק הלקוחות, מה הייתה יתרת תיק הלקוחות ללא התחייבויות חתומות? וההלוואות המוסדיים. תיק הלקוחות ללא התחייבויות החתומות, אם טוב אמרנו שזה 160 מיליון שקל, אז בחשבון קל 2,440 פחות 0.16 היה עומד על 2.28 בערך, 2.3 מיליארד שקל בערך, לא סליחה, 2.23 מיליארד שקל, זה התיק ללא התחייבויות. זהו, מה עוד השאלה? הייתה את שאלה פה? גם בלי, מה היה ההלוואות המוסדיים? השווי של ההלוואות המוסדיים? משהו כמו קצת פחות ב-300 מיליון שקל, נגיד 280 מיליון שקל, אנחנו מגיעים בערך ל-2 מיליארד של מניף, בלי התחייבויות ובלי המוסדיים. מעולה, תודה. שאלה בנוגע לריכוז של הלקוחות הגדולים בתיק, האם יש לנו איזו תוכנית מגירה שנועדה להתמודד עם, במידה ואחד מהלקוחות הגדולים יגיע לקשיים? קודם כל, יש לנו, באמת, אני חושב שזה גם מעיד על האיכות של מניף, יש לנו גם לקוחות גדולים, אבל גם לקוחות קטנים, יש לנו באמת פיזור בכל סוגי הלקוחות, זה גם מה שאפשר לנו להיות באחיזה יותר טובה עם השוק. יש לנו גם לקוחות גדולים, אני חייב להגיד לכם שבלקוחות הגדולים, דווקא האיכות האשראי היא והטובות שיש, כי בדרך כלל זה פרויקטים משלים, עם הצלבות ביניהם, כמעט זה כל הלקוחות הגדולים, דעתי יש לנו הצלבות אמיתיות בין הפרויקטים. אני לא יודע מה זה תוכנית מגירה, למקרה שגם הלקוחות הגדולים נקלע לקשיים. אנחנו, יש לנו תוכנית מגירה לכל לקוח שנקלע לקשיים, ולא משנה אם הוא חייב לנו 10 מיליון שקל או 150 מיליון שקל. שהפוך, אני אומר, 150 מיליון שקל דווקא, אני חושב שיש לנו ביטחונות אפילו עוד יותר חזקים. יש לנו כמה פרויקטים, כיזוזים ביניהם, בעצם גם מול אותו לקוח בדרך כלל יש פיזור. ואני אומר עוד פעם, צריך לזכור, גם אם לקוח חס וחלילה, אני אגזים, אני אגיד מספר דמיוני, אני באמת שלא, גם אם לקוח שמניף שהוא ב-300 מיליון שקל אשראי, 400 מיליון שקל אשראי, 100 מיליון שקל אשראי, גם אם מחר נקנה להקפאת הליכים, כאילו הכי גרוע שיש כבר בהליכי חדלות פירעון, זה לא אומר שמניף יכולה, תפסיד שקל, יכול להיות שיפסיד, אבל אם הביטחונות רשומים נכון, אני מקווה מאוד שזה המצב, ועד היום זה מה שהיה. ואם עבדנו נכון, אז בסדר, לא נעים, לא נורא, חלק מהעניין. אפילו נרוויח, כי אנחנו ממשיכים בדרך כלל לרשום ריבית בתקופות האלה. אין מה לעשות. מעולה, שאלה בנוגע למח"מ. האם הסיבה להערכת המח"מ היא בגלל עיכוב של יזמים בסיום הפרויקטים ורצון להקל עליהם ולהעריך להם את המח"מ שלנו? קודם כל, עקרונית, התשובה היא כן. זאת אומרת, עקרונית כן. תמיד גם את זה, כמו שאני צריך להסביר עלי. בוא נתחיל, עקרונית בשוק, פרויקטים הולכים יותר זמן. קודם כל, זה מגמה שלא קשורה רק לתקופה עכשיו. אם מסתכל על המגמה הרב-שנתית בענף הנדל"ן, פרויקטים לוקחים פעם, אני תמיד אומר, כשאני התחלתי לעבוד בענף הנדל"ן, זה אמור להיות מקרקע, אבל אני יודע שתוך שנה יוציא יותר בנייה, הוא יבנה את הפרויקט שנה וחצי, ו... תוך חודש הוא מוציא, אני בכוון מגזים, תופס 4 ונגמר הפרויקט. היום יזם קונה קרקע, אם הוא מוציא יותר תוך שנתיים הוא מבסוט,
יש מקומות שזה מגיע גם לשלוש שנים. וכשהוא מתחיל, הפרויקטים הם יותר מורכבים, מגדלים, מערכות, רגולציה, עניינים, וכשהוא מסיים את הפרויקט, לוקח לו חצי שנה להוציא טופס 4. פעילות הפכה להיות הרבה יותר מורכבת בענף הנדל"ן ליזמים, ולכן המח"מים הולכים ומתארחים בלי קשר לתקופה. בנוסף, כשיש האטה במכירות, מן הסתם, שאולי זה יקרה יותר זמן, אבל זה לא קורה עדיין בענף. למה זה עוד לא קורה? יכול להיות שזה יקרה, זה עדיין לא קורה. כי קודם כל יזמים לא עושים את החשבון הזה, הם לא עוצרים עכשיו את הבנייה ואומרים קודם כל למכור דירות. הם לא מתחילים את הפרויקטים, זה עובד הפוך. הם לא מתחילים את הפרויקטים עד שאין להם מחירה מספקת, כי הבנק לא נותן להם, וגם בדרך כלל כי הם לא רוצים. אני חייב להגיד שהיזמים מגלים אחריות מאוד יפה בשנים האלו, בתקופה הזאת. ולכן זה לא באמת משפיע. אתה בקצב המחירות גורמת להתחלה בבנייה, התחלה בהוצאת היתרים ובתחילת הבנייה, גם אם מוציאים היתרים, לא עולים מהר עוד על הקרקע, חכים עושה את המחירה המוקדמת, עושים אותה אגב בסוף, בצורה קטגורית אני יכול להגיד לכם. ולכן, הערכת המחם של הפרויקטים לא קשור לתקופה למעשה. איפה הוא כן יכול להשפיע? ששלב הקרקע יכול להתארך, כי היזם יכול להיות מוכן עם הפרויקט, ועכשיו ייקח לו עוד 3-4 חודשים לצאת הבנייה, כי הוא צריך לעשות את המחירה המוקדמת, מה שפעם הוא עשה בחודש, ועכשיו ייקח לו 3-4. אבל בקיצור, התשובה היא שזה כן קשור למצב הענף, אבל לא למצב המשקי או למצב הכלכלי, הרבה פעמים לרגולציה ובשוליים למצב הכלכלי. מעולה. שאלה נוספת בנוגע לפירעונות של בסוף השנה היה צפי לפירעונות של 340 מיליון שקל על ידי הלקוחות, ועד כה הושבו רק 33 מיליון. האם אנחנו נשארים על הצפי הזה, או ש... אני לא מכיר את מה זה צפי לפירעון 340 מיליון, אני, מישהו יכול... נילי, את יודעת מה מדובר? אני לא מצליח להבין במספר הזה. אני לא... יכול להיות שעל זמן קצר, יכול להיות שהיתרת הלוואות לזמן קצר הייתה 340 מיליון שקל, זמן קצר זה עד שנה, זה לאו דווקא לחצי שנה, וצריך לזכור ש... חלק נכנסים וחלק יוצאים, אין שום סיבה, אני חושב גם שהושבו לנו בחצי שנה האחרונה יותר מ-33 מיליון שקלים, אני די בטוח בזה. כלומר, שני הנתונים, זה עד 33, זה רק קרן של הריבון השני או משהו כזה, או כולל תמורה, והיה גם בריבון הראשון, בכל מקרה, או שהשאלה לא ברורה לי ואני מתנצל, בעיה אצלי. אנחנו נעלה על זה בפרטי, אין בעיה. או שלא ברור לי מאיפה זה בא. טוב, שאלה אחרונה לסיום, שאלת מקרו. איזה קשיים אנחנו רואים שהקבלנים מתמודדים איתם כרגע? בעיקר תזרימים. כלומר, אין ספק שיזמים הפכו להיות מאותגרים מאוד בכל מה שקורה איתם. בוא נגיד, בבנייה אין אתגרים הרבה יותר גדולים, אין דרמטיות בעניין הזה, למרות שכל מה שאמרתי, הרגולציה כל מה אחרי מקשה, אבל... בשיווק דירות הרבה יותר קשה להם, אבל הם מתמודדים, כי עדיין מוכרים דירות, הם צריכים להיות הרבה יותר יצירתיים, וצריכים להזיע, וצריכים לשכנע לקוחות, וצריכים לחשוב איך הם עושים את המחירות בצורה נכונה, ואיך הם בכל זאת דוחפים את העגלה הזאת, וגם אולי להוריד קצת מחירים, טיפה בשוליים, או לתת הטבות וכן הלאה וכן הלאה, אבל הם מתמודדים, כמו שאמרתי. בסוף אנחנו רואים שיש מחירות בשוק. יש לי יזם שמחר בחודש יולי, 62 דירות, נכון? זה אדם שיש לו מאות דירות, יש לו דעתי איזה 800 דירות במלאי, מחר 62. תבינו את המספרים האלה. לא מחיר למשתכן, מעט מאוד מחיר למשתכן למחר שמה. מספר דרמטי, זה מעיד על משהו. חלק לפני יותר בנייה, לא בטוח שנראה את זה במספרים. בדיווחים, בכל הדיווחים. אז אני אומר, יש להם קושי שיווקי, אבל מתמודד, הספינה שאתה. קושי הכי גדול שלהם זה הקושי התזרימי, צריך להבין שהיו תקופות ש money was not an issue, מה שנקרא. כי אם היה לך חסר כסף, היית הולך לאחת מהחברות מניב החוץ בנקאיות, ספוילר, לא מניף, נותן להם 10 צ'קים, ומקבל את הכסף להם, נותן 10 צ'קים של מיליון שקל, מקבל סתם צורך דוגמה 9 מיליון שקל מיידית, והנה אתה פותר את התזרים. הימים האלה עברו, קשה מאוד לקבל את זה, בטח לא המספרים האלה, הריביות לבנקים הרבה יותר גבוהות, התזרים מקשה עליהם, והכי גרוע, הרבה יזמים, גם חברות בינוניות התפלו, יש להם כל מיני משקיעים פרטיים, או קרנות פרטיות שהשקיעו שם כסף, כסף לא מקצועי, והכסף הלא מקצועי,
הכסף הלא מקצועי הזה עכשיו נמצא הרבה יותר בלחץ ולוחץ על היזמים. אז יש להם פעם לחץ למי שיורד עם פרטיים או עם קרנות כאלה שלא מתמחות, יש להם לחץ מהצד הזה, יש להם יותר ריביות על הקרקעות, הכסף שלהם יותר תקוע בפרויקטים, כי לוקח זמן עד שהפרויקטים נגמרים, כי יש שם מכירות טיפה יותר איטיות, ואחרי יש להם לחצים תזרימים. אבל עדיין אנחנו לא רואים נפילות בשוק. תשמעים כבר, אנחנו באוגוסט. ענני הסערה התחילו להופיע באפריל 2022. זה שנה וארבע, זה כבר הרבה זמן. נכון שלענף הנדל"ן לוקח זמן להגיב, אבל בואו, הגיע הזמן שהוא יגיב. והתשובה היא שהיזמים נכנסו עם הרבה עוצמות לשוק הזה, הרבה שנים שצברו הרבה שומן. הבנקים ממשיכים לממן, כי הם כנראה רואים את המחירות ורואים את הפעילות, לא רק הבנקים. יש מחירות, יש דברים, ולכן היזמים מצליחים להיות יצירתיים, מגלים גם אחריות. לא ללכת למכרזים, זה לגלות אחריות, זה להגיד, אוקיי, תקופה יותר קשה, אני שומע את הכסף בכיס, ולכן אנחנו לא רואים מפעילות גדולות, ואני מקווה גם שלא נראה. ואם באמת ניצני אופטימיות שדיברת עליהם יפשילו, אז אולי גם לא נראה דברים דרמטיים, אבל אני לא אומר שזה לא יקרה, זה יכול לקרות. אני לא נביא, אנחנו מאמינים שמצב בשליטה, בנוגע למניף, אנחנו מאמינים ומקווים וחושבים שאנחנו נמצאים בסיטואציה שהיא טובה ובריאה לחברה. מעולה. גם אם יהיו קשיים, יש קשיים, אנחנו מטפלים בהם ונדע לטפל בהם. וזה בעוד אמיתי בתוצאות. תודה לכולם. סליחה, תחילת אנשים הקבועה, ונתראה בנו, אני מקווה. תודה, מאור ונילי. תודה לכל המשתתפים, והמשך יום מקסים.